אז שלום חברים, וכאן רן בסרטון שני של היום, ומחר יעלה עוד פרק שלישי. אז בואו נתחיל. אני שיחקתי קצת ואני קיבלתי את הקווסטים, אני הבנתי שקוראים לזה קווסט. אז פתחתי ועכשיו what the hell, כמה יש. יש לי המון. אנחנו כרגע נעשה את ווין באטל, זה ננצח, אני הבנתי. נעשה נוקאוט. שלי, זה, אוקיי. אז התחלתי. הטכניקה שלי זה אם מישהו בא, אני הולך בדבר הזה שם, לא יודע איך קוראים לזה פה, אני קורא לזה מעבר, ואז לרוץ אליו מאחורי הגב ולהרוג אותו. ככה זה הטכניקה שלי, 90% שזה עובד. אז הנה ניצחנו בסיבוב הראשון. אני הבנתי שבנוקאוט זה 2 סיבובים, מי שמנצח 2 אז הוא מנצח במשחק כולו. אז הנה ניצחנו. חבר'ה תקשיבו לי, אני אעלה פוסט ביוטיוב ואני אדבר שם ואני אעשה גם בתיאור, אני אעשה הכל בתיאור ואני אראה לכם הכל יהיה בסדר, סביחו עליי. אני קיבלתי שם 260 קרדיטים, וקיבלתי את ג'סי ששיחקתי איתה עכשיו, הבנתי שקוראים לה ככה, וגם קיבלתי את פוקו. ג'סי היא נדיר במיוחד, ופוקו הוא נדיר. אז בואו נתחיל עוד משחק של נוקאוט קוראים לזה. אני מאמין שכולכם יודעים. התחלנו משחק. נשאר רק הנה יופי. אני גם הבנתי שבמשחק מי שמת הוא לא חוזר, עד שככה מנצחים את 2 שאמרתי לכם. אוקיי, הנה פוקו מת. אני הרגתי את פוקו, וואו. עכשיו טיפה אני ארגע אותו, אבל נזרום. הנה אתם רואים פה בצד יש לי כזה, הנה 5 עמודים, 6 עמודים. יאללה, נמשיך. הקבוצה שלי זה ניטה, ברוק, הבנתי שככה קוראים לו, אני עברתי על הכל, וג'סי. יש לנו גם את פוקו שקיבלתי אותו, אני אעשה איתו משחק, לא היום אבל אני אעשה איתו משחק. ושלי, הנה ניצחנו, אבל איך קוראים לו בצד? אני לא יודע, שכחתי כאילו איך קוראים לו בצד. אני חושב זה משהו עם בר. ברלי. כן, יש לנו המון קווסטים. אני מאמין שלא נשלים הכל היום, אבל נמשיך. כן, הקבוצה שלנו ברלי, מיקו וג'סי אני. קבוצה שלהם אמז, אל פרימו ושלי. ברלי מהקבוצה שלנו מת. עכשיו גם שלי מתה. בוא נהרג את אל פרימו. אוקיי, אני אל פרימו. למה הוא זז? למה הוא לא זז? נהרוג אותו, נשים לו ככה. נשאיר לו כזה שהוא ירוק אותו. וואי,
יש אצלי מתחת לבית אופנועים. אני לא יודע אם אתם שומעים או תשמעו, אבל יש לי בבית אופנועים. כן, ניצחנו. match overs 8+. עוד משחק, קבוצה שלי זה לא יודע איך קוראים לו, ג'סי וג'סי, ושלהם זה פוקו, גם לא יודע איך קוראים לה, וברלי. כן, ניצחנו. סטאר פלייר, כוכב המשחק, או שזה שחקן כוכב, אני חושב. 500, קיבלנו 500 טוקנים, וקיבלנו ג'קי קוראים לה. אני אשיג אותה. כן. יש לנו גם, קיבלתי עוד זון, קיבלתי איך קוראים לזה? את המפה, את האירוע, עוד זון, אזור חם, וקיבלתי גם ג'ם גרב, שזה תופסים יהלומים בעברית, וקיבלתי בהתחלה, אני שחקתי בזה המון, דו שואו דאון, סולו שואו דאון, קרב מכריע סולו, קרב מכריע זוג, וקיבלתי בול בראול, שזה כדור בראול, וקיבלתי גם נוקאוט בעברית. אנחנו פה 298 גביעים, והתחלנו משחק. אנחנו ג'סי ופני, וגם הם ג'סי, פוקו ואמזמז. אמא שלא תהרוג אותי, אוי. זו הייתה הצגה הזאת עכשיו. כן, נמשיך. ג'סי כבר מתה ואני הרג. לא, פני הרגה. לא נורא. הגענו ל-300 גביעים. למה העברתי? זה לחץ לי. אבל הגענו ל-300 גביעים, אחי, חברים. קבוצה שלי זה ג'סי, מיקו וברוק, ושלהם זה ג'קי, ג'סי ודרלי. או ברלי. 2, לא? ברלי. הנה הצלחנו בסיבוב. ראונד 1. כן, ג'סי תמותי כבר, תרוג אותה. כן, ג'סי עכשיו תמות, היא לא מתה, היא מתה, יופי. עכשיו נרוג את ג'סי, יופי. עכשיו את ברלי, איפה הוא? הנה הוא. ברלי תמות, יופי, לא, הוא הרג אותי. זה יופי, הוא מת. כן, 8, what the hell? רגע, בא לי לראות כמה. 3,000! 7! קיבלנו 7! איזה מטורף. מה זה ביג גיים? אני אוהבת. מה זה אנטר? אני חושב קוראים זה בעברית, אני חושב. שכחתי מה זה בעברית. אלה הקוויקסטים שנשארו לנו. בואו נתחיל עוד משחק אחד.
חבר'ה, אני משחק גם, אבל לא בסרטונים, אני משחק מחוץ לסרטונים, שככה אני אוכל להתקדם, ואני יכול לקבל המון פרסים, ולפתוח אתכם איתם, וככה הכל יהיה כיף, אתם יודעים? אז אני יכול לשחק שאני לא בסרטון, ואני גם יכול לעשות לייב אם אתם רוצים. אני יכול לעשות לייב. הנה, ניצחנו. תראו כמה, אני מת. יש לנו 322 גביעים. נשים את ג'סי כי בתורצנתי שם את שלי. ונמשיך בקווסטים שיש לנו, יש לנו את מלא. התחלנו, הקבוצה שלי זה ג'קי, מיקו וג'סי. שלהם זה ג'קי, אל פרימו וברלי. ניצחנו בסיבוב הזה. כמובן. וניצחנו גם במשחק. 8 פלוס גביעים וקיבלנו גם את נו. הקבוצה שלי, אל פרימו, ג'סי ומיקו, שלהם זה, איך קוראים לה? שלי, ברלי ופוקו. אני חושב שאני אולי נסיים את המשחק הזה ואני אסיים את הסרטון. כי זה פעם קודמת לקח לי המון זמן. תקשיבו שאני עבדתי על זה, אני עבדתי על הסרטון הזה שחזרתי מהבית ספר באחד. ואני סיימתי לערוך את זה בשעה 4. 19 דקות הייתי צריך לחתוך ולהקליט את עצמי ולעשות והמון דברים וזה. ואתם אז באמת לפני שאתם תצחקו עליי ותגידו לי מה זה קל, הוא פשוט מצלם את זה ועושה זה וזה, אז